אז ערב טוב, ואנחנו בשיעור על דוד ובת שבע, והאמת שאני ניגשת לזה ממש בענווה ועם תפילה לסייעתא דשמיא, כי לא קל לדבר על דוד המלך וחטאיו, מי אני, מה אני. אז כן, אני רק אבקש מכם לסגור את המיקרופונים. כולם עשו את זה, אנחנו צריכות לסגור, בנות, מיקרופונים, בבקשה. אוקיי, אז גם אם אתם יוצאות ונכנסות, כדאי שאנחנו נסגור את המיקרופונים, בסדר? אז אני מתחילה מההתחלה, ואנחנו בשיעור על דוד ובת שבע, ושתהיה לנו סייעתא דשמיא, ושנלמד את הנושא הזה מתוך ענווה בעזרת השם, כי בכל אופן אנחנו עוסקים בדוד מלכנו, ולא פשוט לדבר על אדם כל כך גדול. כל הסיפור הזה של דוד לא נכתב אלא כדי ללמד אותנו דרך תשובה, עולה של תשובה. דוד ביקש, התחנן, שהקדוש ברוך הוא ימחל לו, ושהסיפור הזה לא ייכתב בתנך. והקדוש ברוך הוא עמד על זה, שהסיפור הזה כן ייכתב בתנך. והוא כנראה נכתב כדי שאני ואת ואתן היום נוכל ללמוד, נוכל להפיק לקחים, נוכל להבין שאנשים גדולים מאוד דווקא מודדים אותם במעשים שהם אנושיים, ואז מה הם עושים איתם. אז זה הסיפור של דוד עם בת שבע. יש לי כבר מספר שיעורים שאני מסרתי בנושא הזה, והלילה אני רוצה להיות בית מדרש ללא חידוש, הוא לא בית מדרש, אז הייתי רוצה להרשות לנו ללכת לשיעור שבחלקו כבר נמסר, אבל בעצמי שכחתי את רוב החומר, אז אני מניחה שגם אתן יכולות ללמוד ולהפיק ממנו מחדש. וחלק נוסף, שהוא באמת עוסק בסוגיה רחבה יותר, בה לא עסקנו בעבר. אני אתחיל דווקא עם הסוגיה הזו, ומי שרוצה ללמוד יותר על מה שקרה שם, או איך חז"ל מפרשים, מתעמתים עם סוגיית החטא של דוד, תוכל למצוא את זה באתר torahforwomen.com, ולחפש את השיעורים בנושא של בת שבע, אם המלכות, כבשת הרש, מספר שיעורים בנושא הזה, בסדר? אז אנחנו היום נתחיל דווקא, אם יש לכם את ערב המקורות, את דף המקורות איתכן וידכן, אז אני עוסקת עכשיו במקור הראשון שלנו, מסכת סוכה נון ג' עמוד א', בו מסופר לנו סיפור על דוד, כאשר הוא בא לחפור, לעשות חפירות מתחת למזבח, במקום שיבנה בו בית המקדש בעתיד. אוקיי? זה נקרא חפירת השיטין. דוד יורד לחפור חפירות עומק, כמו שאומרים, במקום הזה שהוא יודע ששם ייבנה לעתיד לבוא המזבח, והחפירות האלה מביאות אותו לעומק עמוק מאוד, כאשר הוא מחפש למצוא אדמה בתולה. אוקיי? המונח הזה של אדמה בתולה, הכוונה שזה אדמה שלא נגעה בו יד אדם, שהיא בעצם נמצאת מאז שנפקעה הארץ. מתי אומרים לנו חז"ל נפקעה הארץ? בזמן של מתן תורה. אז הייתה תזוזה והעולם נעמד כמו שהקדוש ברוך הוא רצה להעמיד אותו. זה בעצם התזוזה הסופית אחרי המבול ואחרי הבריאה, הפעם השלישית תהיה במתן תורה. אז זה נקרא, המונח יקרא נבקעה ארץ. עכשיו, דוד מחפש את אותה אדמה בתולית, כדי שהוא יוכל לדעת שאין בו טומאה. ואפשר יהיה לסמן שלמעלה ייבנה המזבח, שדוד רצה, חפץ ליבו לבנות אותו. וכשהוא מגיע לאדמה הזו למטה, דוד מגלה בצער ובאכזבה רבה, שיש שם מכסה של חרס, מעל האדמה שהוא חשב, והוא התאמץ למצוא אותה אדמה בתולית. עכשיו, מה מפריע לדוד שיש שם חרס? כי החרס אומר לדוד שכנראה נגע שם יד אדם, יש שם חרס, והוא מאוכזב מאוד, ואז
החרס פותחת את פיה ומדברת עם דוד ואומרת לו, אני אמנם נראית לך כמו ממצא ארכיאולוגי, אבל אני בעצם לא, אני הונחתי פה, כי אני הפתח של פי התהום. ודוד שומע את מה שאומרת לו החרס, אבל דוד בוחר שלא להקשיב למה שאומרת לו החרס, והוא לא מקבל את דברי החרס, והוא אומר, כנראה שהאדמה לא בתולית כמו שאומרת החרס, אלא שמתחתי אני צריך להמשיך לחפור, כדי למצוא את אותה אדמה שלא נגע ביד אדם, ואין בה טומאה. אז הוא עמל כדי להסיר את הפקק הזה, את החרס, וברגע שהוא מסיר את החרס, עולים מהתהום, ומציפים ממש את כל ירושלים, וחזל אומרים לנו שאפילו את כל העולם, זאת אומרת, הייתה פה סכנה לכל העולם כולו. כמעט התוהו ובוהו הבא עומד לקרוא. כל העולם הופך להיות מוצף במים, בגלל שדוד לא הקשיב לחרס והסיר אותה, כדי לחפש את אותה אדמה בתולית. עכשיו, זה מופיע בכמה מקומות בגמרא, במסכת בבבלי, וגם בירושלמי, וגם במדרשים. בכולם, פחות או יותר זה אותו סיפור, אני דווקא מביאה פה ממסכת סוכה נון ג' כדי לראות גם את המשך הסיפור. אז דוד שנאחז ממש, איך אומרים, בקרנות המזבח, כי הוא עומד לטבוע, כי המים עולים ומציפים אותו ממש עד לצווארו, והוא צועק, איך מפסיקים את המים האלה, איך נחזיר את המצב לקדמותו? הוא אומר לאנשים שעומדים סביבו, אם מישהו יודע מה עלינו לעשות והוא לא אומר לנו, אז הוא ייחנק בגרון שלו. נמצא איתו אחיתופל, היועץ של דוד, ואז הוא אומר לדוד, אנחנו יכולים לכתוב פה את שם השם המפורש, ואז המים יחזרו למצב הקודם שלהם. זאת אומרת, מהתהום יחזרו למקומם, החרס תחזור למקומה, ודוד תוהה בכל האם מותר לו לכתוב את שם השם המפורש, כי המים ימחקו את שם המפורש מתוך הקלף שדוד יכתוב על זה. והוא לא יודע מה לעשות, הוא מסופק אם זה באמת אפשרי, ומשיב לו אחיתופל שאני למד מעניין גזרה שווה מעניין של מי סוטה. גם במי סוטה אפשר לכתוב את שם השם המפורש, גם בידיעה שהמים ימחקו את שם השם המפורש מהאיגרת, ועדיין מותר לנו לעשות את זה. ואני חושב שבמצב שבו אנחנו נתונים, מותר לנו לכתוב את שם השם המפורש גם במידה, והמים ימחקו את שמו של השם מתוך האיגרת. אז דוד עושה את זה, וממש ברגע האחרון, העולם חוזר לקדמותו, המים חוזרים למקורם, החרס שדוד נגע בה עומדת במקומה, וכך נגמר בעצם המעשה הזה שנכתב בגמרא. עכשיו, למה אני מביאה את זה, ומה זה בעצם מענייננו? בואו נצא ללמוד רגע, האם אנחנו שומעות באיזשהו שמיעה, שיש איזשהו קשר אולי לסיפור של דוד בבת שבע? דוד יוצא לחפש קרקע בתולה, זאת אומרת אישה שהיא לא תמאה, אישה שהיא תהיה ראויה לדוד להינשא לו. זאת מטרה של נישואיו של דוד, חיפוש אישה. עכשיו נעצור פה רגע, תכף נחזור לגמרא הזו, ונבין מה קדם למעשה הזה של דוד עם חיפוש אותה קרקע. המעשה הוא שדוד בעצם נשוי כבר למספר נשים, נשוי לאחינועם הישראלית שילדה לו את אמנון, הוא נשוי לאביגיל, אשת נבל הכרמלי, שילדה לו את דניאל, שמכונה כלאב, נשוי כבר לאביטל, ומכל הבנים האלה שדוד נולדו לו, שהיו לו כבר חמישה בנים, כמובן שהוא נשוי גם למיכל, שלא ילדה לו ילד לפי רוב המפרשים, או שאימו של היא נקראת עגלה, והיא כן ילדה לו ילד, אבל בכל מקרה אנחנו נשאיר את זה ככה שלדוד יש כחמישה בנים בזמן הזה, ואני חוזרת אחורה לשמואל בית פרק זין, בו הקדוש ברוך הוא אומר לדוד, הילדים האלה הם לא ממשיכים של המלוכה, עדיין לא נולד לך הילד שהוא יביא את מלוכת ישראל, שהוא יהיה מלך ישראל, והחשוב מכל, הוא יזכה לבנות את בית המקדש. עכשיו בוא לא נשכח שזה מסעת נפשו
של דוד מלך ישראל, זה כל מה שהוא רוצה. הוא רוצה בעצמו לזכות לבנות את בית המקדש, ואם לא הוא, אז שלפחות הקדוש ברוך הוא יגלה לו איזה בן שלו, שהוא יקבל זכות שממנו יצא בן שיזכה לבנות את בית המקדש. והנביא בא ואומר לו, אז יש לך חפץ גדול, יש לך רצון אז לבנות את בית המקדש, אבל לא אתה תבנה אותו, אלא הבן שלך שעדיין לא נולד לך. והנה כאן בשורה לדוד, שיש משהו, שהוא יושב בחברון עם כל הנשים האלה, עם כל הילדים שנולדו לו, ועדיין הוא לא זכה להוליד את הילד הזה, שיזכה להיות ממשיך דרכו, ויזכה לבנות בית המקדש, בית הארזים לקדוש ברוך הוא. ומכאן דוד בעצם יוצא למסע, אני משערת שדוד בזמן הזה היה פחות או יותר כבן 52-53, משהו כזה, או זה לפי חלק מהמפרשים, או שהוא היה כבר בן 57. איך שלא נסתכל על זה, הוא בהחלט בחלק המבוגר ביותר בחייו, הוא שבע מלחמות, הוא מעביר את המשפחה שלו לירושלים, בשביל המטרה הזו. המטרה היא להביא לעצמו נישואין, הוא מבין שזה לא מאחת הנשים האלה שהוא נשוי להם, והוא מבין שהילד עדיין לא נולד. זאת אומרת שעכשיו הוא צריך לצאת, לשאת אישה נוספת, וללדת ילד שהוא יזכה לבנות את בית המקדש עבור הקדוש ברוך הוא, מסעת נפשו של דוד מלך ישראל. ומכאן אני חוזרת לגמרא שאנחנו לומדות, בסדר? אז אישה נקראת בגמרא קרקע עולם. וכאן דוד יוצא לחפש לו קרקע, מחפש משהו שטהור. מה הוא מוצא? הוא מוצא קרקע שיש עליה פקק, יש עליה מכסה של חרס. ואפשר לראות איזושהי הקבלה בין מי שמוצא דוד. הוא מוצא אישה, את בת שבע, שהיא, לפי ההרגשה של דוד, לפי הידיעה של דוד, לפי הגמרא שאומרת לנו, שראויה הייתה בת שבע בת אליים לדוד מימי בראשית, אלא שאכלה פגע. זאת אומרת, בוא נזכור את זה, שבת שבע ראויה לגמרי לדוד, ודוד יודע שזו כנראה האישה, שהוא יזכה באמצעותה, ללדת את הילד הנכסף הזה, שהוא יבנה את בית לשמו של הקדוש ברוך הוא. אבל יש בעיה אחת, האישה, לכאורה היא אשת איש, ויש לה חרס, יש לה משהו שבעצם הפתח שלה סתום ממשהו, במילים אחרות, כן? זאת אומרת, היא לא בשביל דוד עכשיו, היא אשת איש. והחרס כאילו מדברת באוזנם של דוד, ואומרת לו, תחשוב שאני לא בתולה, אני כן בתולה. ננסה להבין מהגמרה מה הכוונה. אז הגמרה מנסה להגיד, שהיא בעצם מביאה, אני מביאה לפה את הזוהר, דברי הזוהר שאומרים לנו, שאוריה שנשא את בת שבע, היה להם נישואים מוזרים, אחרים. אוריה היה איש צבא, במלוא מובן המילה. הוא השתתף, הוא היה אחד מה-37 גיבורי דוד, הוא עסק במלחמות, הוא מעט מאוד להיות בביתו שלו, אנחנו רואים את זה גם בהשתלשלות הסיפור, מהפשט של הדברים, הוא נמנע מללכת הביתה לאשתו בת שבע, אפילו שדוד המלך שולח אותו, מצווה אותו ללכת לאשתו. בכל אופן, הוא בוחר שלא לעשות את זה. והזוהר אומר, שיש להם נישואים, אבל הוא מעולם עדיין לא היה עם אשתו. לאלה סוברים שהיא באמת הייתה אשתו. יש כאלה, יש סברות שאומרות לנו שהוא היה חיתי, זאת אומרת שהוא היה גר תושב, ממילא הנישואים שלו לבת שבע הם ללא תוקף. ויש מחזל שאומרים שבימים האלה במלחמות דוד, היה נהוג שאישה הייתה מקבלת גט לפני שבעלה היה יוצא למלחמה. הסיבה היא כדי לא להשאיר עגונות בשטח, שלא יהפוך להיות מצב שיש קבר אחים, ואף אחד לא מזהה את המתים, ואז נשארות הרבה מאוד נשים במצב של עגינות. אז אני לא מתעסקת עכשיו בסוגיות ההלכתיות, שהן גם כן לא פשוטות, אבל אין ספק, וזה מוכרח להיות בסיס השיעור שלנו כרגע, שדוד מלך ישראל לא חטא באשת איש, הוא חטא במשהו אחר. את זה אנחנו נרצה קצת לברר הערב. ההוכחה הכי גדולה שהוא לא חטא באשת איש, קודם כל זה שבת שבע אחר כך הופכת להיות אשתו. אנחנו לא נוכל להגיד כי אישה
שנלקחת על ידי נואף, אז היא אסורה גם על בעלה וגם על בועלה. זאת אומרת שדוד מעולם לא יכול היה לשאת אותה אם היא הייתה במצב הלכתי של אשת איש. הדבר הנוסף, לא נוכל להגיד שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שיתף פעולה עם דוד מלך ישראל. ודווקא הבן הזה, בן הניאופים, הוא זה שלמה, הוא זה שיבנה בית לקדוש ברוך הוא, זה הרי לא ייתכן. אז לא נוכל להגיד שיש פה מצב של דוד נשא אשת איש, אני ממש אומרת את זה בקצר צרה, זה שיעור בפני עצמו, אבל אנחנו עוברות לנושא הבא וחוזרות לגמרא הבא אנחנו עוסקים. באמת הגמרא הזאת עוסקת פה בקרקע, זאת אומרת נוכל לפרש את זה כאישה, האם הקרקע היא מתמה או הקרקע היא לא מתומה, זאת מתמה, זאת אומרת האם יש יד אדם שנגעה בה, כלומר מדובר פה באשת איש, או לא מדובר באשת איש. לפי הגמרא הזו, שיש לה זיקה לסיפור של דוד בבת שבע, אותה החרס, זאת אומרת, האיגוד הזה על פתחה של בת שבע, מעיד עליה שמתחת לזה יש עדיין אישה שהיא בתולה. בכל אופן, הלך להמשך הסיפור. המשך הסיפור מספר לנו שהוא מסיר את הפקק, ואז תוהו ובוהו צף בעולם. ממש כמו מבול. בואו ננסה ללכת לפעמים הקודמות בתנ"ך, שהקדוש ברוך הוא מציף את העולם ומציף במים, בסדר? בוא נראה וננסה להסיק מהסיפורים הקודמים בתנ"ך, מה קורה בסיפור הזה כרגע של דוד עם בת שבע, על מה העליהום הגדול, בסדר? ונלך רגע לדור המבול. יש לנו ממש בסיום פרשת בראשית מעשה או סיפור מבהיל אפילו, של בני אלוקים שיורדים מלמעלה, מלאכים, והם יורדים לחטוא בבנות הארץ. הם גוזלים את בנות הארץ, הם לוקחים אותם מידי הבעלים שלהם, והם משתמשים בהם כאיש ואשתו, או נמצאים איתם כמו איש ואשתו. והדבר הזה הוא גזל מהגדולים שיש, חמאס. לא ניכנס לזה מה התפתח מזה, אבל נשאיר את זה שזה מתווסף לחטא של דור המבול. בדור המבול גם כן, אנחנו יודעים להגיד במפורש, זה מופיע במסכת סנהדרין במקור 2 אצלכן, מסכת סנהדרין ק"ח, כתוב לנו, ויאמר השם לנוח קץ כל בשר בא לפניי. אמר רבי יוחנן, בוא ראה כמה גדול כוחה של חמאס, שהרי דור המבול עברו על הכל, ולא נחתם עליהם גזר דינם עד שפשטו ידיהם בגזל, שנאמר כי מלא הארץ חמאס מפניהם, והנני משחיתם. זאת אומרת, דווקא בדור הזה של המבול, שהיינו מצפים לראות שאדם גזל את אשת חברו, נכון? העולם נהג בתוהו ובוהו מבחינת מוסריות. דווקא שמה הקדוש ברוך הוא ממתין בסבלנות, ולא על תומעת הארץ נחתם ונגזר דינם, אלא על משהו אחר. ברגע שיש גזל, הגזל הוא יהיה הסיבה שעליה יגיע המבול. דבר דומה יקרה גם כן בסיפור של סדום ועמורה. ובראשית פרק י"ט אנחנו רואות שוב מעשה שקורה בתוך סדום, ברגע שגוזלים אנשים, לוקחים אנשים למשכב זכר, או לוקחים גזלה של עריות, עדיין הגזלה הזו שלוקחים על עריות, אני אנסה להסביר את עצמי יותר, אוקיי? עריות זה יכול להיות גם, לאו דווקא, אשת איש, זה יכול להיות שלוקחים מכל הבעל היד. אבל בתוך עריות יושב דבר נוסף, שזה אומר גזל, לוקח משהו שלא שייך לי, אני לוקח את זה בכוח הזרוע, לוקח משהו שלא ניתן לי, לא בקידושין, לא ברשות, לא ברשות של האישה, ואני לוקח את זה לעצמי. המעשה הזה נקרא גזל. ופה בעצם הדיון בגמרא על מה הקדוש ברוך הוא מביא מבול לעולם, האם הוא יביא אותו על העניין של העריות, אז כן, אבל ייחתם גזר דינם על הגזל, זאת אומרת על המעשה הזה, הלא מוסרי, לקחת משהו שהוא לא שייך לך. זאת אומרת שבוא נגיד ככה, אם אנחנו רוצות להסביר את זה במילים שלנו, יש לנו בעצם אולי דיבור בין תומעה, שזה מעשה של עריות, לבין גזל, שזה מעשה של חמאס. אז על מה יבוא מבול בסוף? על תומעת הארץ או על גזלה? והתשובה תהיה על גזלה. בסדר? בוא נראה דוגמה נוספת. אנחנו נניח רגע
לסיפור, לנושא הזה של פרשת סוטה, אנחנו נניח שהיא גם כן עוסקת פה עם שם, הקדוש ברוך הוא מביא את שמו, שהוא מוכן ששמו יימחק על השלום, זה גם מעשה שבין איש לאישה שהיא לא שלו. אז גם שם הקדוש ברוך הוא מסכים, יימחה שמי על המים. זאת אומרת, כדי להעיד שדבר כזה לא קרה, שגזל כזה לא נעשה מאיש, הקדוש ברוך הוא מוכן שימחק שמו על המים. גם פה דוד משתמש בסוף באותו דבר, להביא את שם השם לתוך הסיפור, כדי לבדוק האם שמו של הקדוש ברוך הוא נמחה על המים, ואכן העולם ניצל ברגע האחרון, ברגע האחרון, מתוהו ובוהו. זאת אומרת, שדוד במעשה שלו הביא את העולם לקצה שלו. קודם כל בגלל שזה מלך ישראל, שנית כי זה אדם קדוש, שלישית זה עבד השם, רביעית זה, הוא הרגל הרביעי במרכבה של הקדוש ברוך הוא, הכי קרוב לקדוש ברוך הוא, ואם דוד מרשה לעצמו לעשות דבר כזה, אז העולם מגיע לתוהו ובוהו. זאת אומרת, לא נוכל לראות את העולם כמו שהוא היה לפני חטאו של דוד. ועכשיו אנחנו נצטרך להסביר את זה קצת יותר לעומק. מה באמת קורה פה עם דוד, ואני קצת אעשה קצת סדר, איזשהו סיכום של החלק הראשון שלנו כרגע בשיעור, ונגיד דבר כזה. נגיד שדוד נוקה מאבון של אשת איש, לפי הדברים שאני אמרתי קודם. בכל אופן, יש, דוד יגיד, חטאתי להשם. דוד אומר את זה, לא אני, והגמרה שאומרת, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, צריך להמשיך את הגמרא. הגמרא אומרת, כל האומר דוד חטא באשת איש, אינו אלא טועה. הוא חטא בחטא אחר, דוד בעצמו אומר שהוא חטא. אבל באשת איש הוא לא חטא. ובכל אופן, גזר דינו של דוד הוא מהכבדים שיש. הפורענות שבאה על ביתו היא קשה מאוד. וחייו של דוד התהפכו מהקצה אל קצה. חז"ל מספרים שדוד הרטיב במשך 13 שנים, 10 קריות מדי יום, בדמעות, בבקשות מהקדוש ברוך הוא שימחה לו מה שקרה בחטא הזה עם בת שבע. אז אנחנו לא נוכל לפתור את דוד ממעשה שהוא מורכב מאוד, מסובך מאוד, וזה שהוא מעיד את זה על עצמו, אנחנו רק רוצים לצאת ולהבין על מה. ומפה אנחנו נלך תכף לכבשת הרש, ומשם אנחנו נוכל ללמוד קצת יותר בהרחבה וקצת יותר לעומק וגם קצת יותר בהבנה מה באמת היה חטאו של דוד. אבל לפני זה הייתי רוצה להביא גמרא נוספת, זה במקור 3 במסכת גיטין, במסכת גיטין נ"ח עמוד א', יש שם סיפור, אני חושבת שהוא מהמפורסמים שיש על חורבן בית המקדש, והוא מספר לנו על אמר רב יהודה, אמר רב, מסופר על אדם שהוא היה אומן, ואותו אדם העסיק עובד, והעובד שלו היה לו כסף, הצליח. דווקא האומן, שאני חושבת שזה דרך האומנים, שהם יותר אנשי רוח, הם פחות מרוויחים כסף ברובם הגדול, האומנות יותר מדברת אליהם באמת ממה שזה ייתן להם. אז אותו אומן או רב אומנים, הוא ככה מתקשה במצבו הכלכלי, ויום אחד הוא מבקש מהעובד שלו אם הוא יוכל לתת לו הלוואה. כדי לקבל את ההלוואה, אומר לו העובד, כן, אין בעיה, אני אשמח לתת לך הלוואה, תשלח אליי את אשתך. כשאשתו מגיעה אליו, אז הוא נמצא איתה, ובמשך 3 ימים. ואז מגיע בעצם המעסיק, הרב אומנים, מחפש את אשתו ואת ההלוואה. אז הוא אומר לו, שלחתי אליך את אשתך יחד עם ההלוואה, מיד אחרי שאתה ביקשת. אין לי מושג איפה אשתך, יכול להיות שהיא נאנסה בדרך. יכול להיות שהיא בגדה מך. ולא מעלה על דעתו, אותו מעסיק, אותו רב אומן, לא עולה על דעתו שעובד שלו הוא זה שבגד יחד עם אשתו.
שואל את העובד שלו, מה אני אעשה לאשתי? מה אתה מציע? הוא אומר לו, אני חושב שאתה צריך לגרש אותה. הוא אומר לו, אני לא יכול לגרש אותה, כי הכתובה שלה היא גבוהה מאוד. נצטרך לשלם לה הרבה מאוד כדי להוציא אותה עם הכתובה שלה. אז אומר לו העובד, אל תדאג. אני בשמחה רבה אתן לך, אני אלווה לך את הכסף של הכתובה שלה. ככה אתה תוכל לתת לה גט, והיא כבר לא תהיה אשתך, כי היא כנראה לא ראויה לך. מקבל המעסיק את ההצעה של העובד שלו, והוא מקבל ממנו גם כן הלוואה, והוא נותן גט לאשתו. מה עושה העובד? לוקח את אשתו הגרושה של המעסיק שלו, ונושא אותה לאישה. לימים, המעסיק, רב האומנים, אין לו כסף כדי לשלם חזרה את החובות שלו לעובד שלו. אומר לו העובד שעכשיו נשוי לאשתו לשעבר, הוא אומר לו, אין לך איך לשלם, אין בעיה, בוא ותהיה עבד בתוך ביתי, וככה תשלם לי חזרה את הכתובה שאתה חייב לי, את הכסף שאני נתתי לך. הלך אותו אדם שהיה המעסיק שלו ועבד עכשיו אצל העובד שלו בבית, והיה מגיש להם מאכל ומשקה. ובעודו נותן את זה לאשתו לשעבר ולעובד שלו לשעבר, בתוך הכוסות שתייה שהוא היה מגיש להם היו נוזלות דימותיו, מרטיבות את הכוס מתוך צערו. אני אסיים את הדברים שבמסכת גיטין מופיע לנו, אנחנו נגיד ככה, ועל אותה שעה, והיו דמעות נושרות מעיניו ונופלות בכוסיהן, ועל אותה שעה נחתם גזר דין של ישראל. ויש אומרים שהדין נגזר על שתי פתילות בנר אחד, ולשון נקייה, על אבון אשת איש. זאת אומרת, הדימוי הזה של שתי פתילות בנר אחד, יכול מאוד להיות שיש פה אבון של אשת איש, כי יכול להיות שבעצם הנישואין לא הופקעו על סמך הסיפור הזה. אבל גם אם נלך, שזה כן, זה היה גט לגמרי, איזה גזל יש כאן מאותו רב אומן, מאותו מעסיק שהעובד שלו גזל ממנו גם את כספו וגם את אשתו, ואז עם היתרים הלכתיים הלך ונשא אותה לאישה, וכדי לקבל בחזרה את כספו שמגיע לו מהעובד שלו, הוא מבקש ממנו שהוא יעבוד אותו בתוך ביתו שלו, ועל זה חרבה ירושלים. על מה? לא נחתם דינם של ישראל אלא על גזל. וזה מה שחשוב פה בסיפור. בסדר, אז הבאתי בעצם כמה מקורות מהגמרא שמספרות לנו סיפור דומה. מספרות לנו קודם כל את דוד שמנסה לחפור ולחפש קרקע בתולה, והוא מוצא בסופו של דבר אשת איש, ואפילו שיש במקום לחשוב שהיא לא אשת איש ממש, כי יש מקום להגיד שהנישואים האלה הם לא ממש נישואים, ושאולי היא הייתה גרושה במעמד של גרושה, ואולי היא הייתה בתולם, מאחר ואוריה מעולם באמת לא היה איתה. יש פה הרבה מאוד סברות, והרבה מאוד הנחות שאנחנו נוכל להגיד, שאפשר לפתור את דוד מאשת איש. ועדיין, כל מאה תאום עולים. כל מאה תאום עולים, בגלל שדוד עוסק פה בסיפור, שאולי הוא סיפור של גזל, סיפור של חמאס, משהו שלא שייך לך בכל אופן. הוא מריח מזה משהו לא טוב. משהו שהוא יצטרך לכתוב על זה כל כך הרבה פרקי תהילים. משהו שהוא יצטרך לבקש לזה מחילות וסליחות גמורות מהקדוש ברוך הוא. משהו שאולי לא יסלח לו, אלמלא הוא אמר, חטאתי להשם, והוא בנה עולה של תשובה. גם בסיפור הזה בגמרא בגיטין, גם כן, אפשר להגיד, היא כבר לא שלו. אפשר להגיד אפילו איזה... אפשר למצוא, אולי סברה שתגיד שהעובד שלו איתים איתו, הוא נתן לו כסף, הוא עזר לו, אבל איזה בשר מסריח יש פה, כן? איזה מעשה עם ריח כל כך רע, איזה גזם. והדמעות האלה שיורדות אולי מעיניו של אוריה החיתי, ואולי הדמעות שיורדות מהעיניים של אותו עובד של שוליית הנגר עולות לשמיים, והן מחתימות את הסיפור הזה, לא משנה איזה סברות הלכתיות יש לנו פה, כמה כאב תמון בתוך הסיפורים האלה. ותורה לא נכתבה כדי שאנחנו נוציא ממנה, ונחפש בה כל מיני דרכים כדי לפגוע במישהו אחר, וכדי לגזול את מה שיש ממנה.
ומכאן נרצה לעבור בעצם למשל כבשת הרש. ואני מביאה את הדברים שאנחנו לומדות פה עכשיו, על פי הרב יעקב מדן, מסביר בצורה בעיניי מדהימה, אינטליגנטית באופן מיוחד, ומרגשת, אני חושבת, באמת את כל המשל של כבשת הרש. נחזור על המשל הזה, כי לא כולם זוכרות אותו, וזה בסדר. דרך אגב, המעשה הזה של דוד ובת שבע קרה בכ"ה באלול. זאת אומרת שזה מאוד מאוד רלוונטי, ממש ממש קרוב אלינו, ובימים האלה שמסוגלים לתשובה, ולכן אנחנו לא פה כדי לספר סיפור על מי אנחנו, שמספר סיפורים על דוד, מלך ישראל, אבל אנחנו כן פה כדי ללמוד ממעשיו של דוד, ולהבין באמת מה קרה לו. איך יכול להיות שדוד הגיע להתנהג, לעשות, להיות חלק מסיפור כל כך קשה, כל כך קשה, שיש בו ריח, ריח לא טוב, פרשה של גזל, של חמאס, של אישה מבעלה. איך דוד מגיע למעשה כזה? איך זה לא במודע שלו, שהוא באמת עושה מהלכים כל כך לא פשוטים? אז בוא נראה את זה בספר שמואל ב' פרק י' ב'. אני לא רוצה לקרוא את הסיפור של דוד עם בת שבע, אלא אני רוצה לקרוא דווקא כשמגיע נתן הנביא ומגלה את אוזנו של דוד ואומר לו על מה הכעס של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, בוא נבין את סדר הדברים. נתן והמשל שלו מגיעים תקופה אחרי המעשה של דוד עם בת שבע. בסדר? תקופה שיש בה, קודם כל, קרו בה כמה מקרים. נלקחה בת שבע לדוד, דוד היה איתה, היא חוזרת לביתה, היא מגלה שהיא הרע, היא שולחת שליחים לדוד, דוד שומע שהיא הרע, ואז לכאורה, לפי הפשט, נראה כאילו הוא מנסה לטשטש את הסיפור שבת שבע הרע לו, והוא שולח לקרוא לאוריה מהצבא, אוריה היה גיבור חי, הוא חוזר מהצבא, והוא קורא אליו, קורא לאוריה אליו הביתה, הוא מנסה לשכנע אותו לרדת הביתה לאשתו, כדי שאוריה יהיה עם אשתו, ולכאורה זה נראה שהוא רצה לטשטש שהילד מדוד, ועכשיו יכול להיות שזה פשוט יהיה מאוריה, כי אוריה יהיה עם אשתו בת שבע. זה לא קורה, ואז דוד נאלץ לשלוח איגרת, בה הוא מכתיב ליואב, שר הצבא, שיביא את אוריה לקו האש, הוא ישים אותו בחזית, כדי שאוריה ימצא את מותו. איך דוד עשה דבר כזה? דוד פסק לעצמו דין, שיש לאוריה דין של מורד במלכות. איך אוריה הוא מורד במלכות? כי אוריה החליט שהוא לא יורד לביתו, והוא השתמש במונח שנקרא אדוני. אדוני זה תואר יכול להיות מופנה רק לדוד, ולא ליואב שר הצבא. ואוריה משתמש במונח הזה, התואר הזה, תואר הכבוד הזה, הוא נותן אותו לאוריה. והוא אומר, איך אני ארד לאשתי הביתה, כשאדוני יואב וכל הצבא ישראל נמצאים במערכה מאוד מאוד מסובכת ברבת עמון. אז המונח הזה שם את אוריה במצב של מורד במלכות לדוד. א', הוא לא שומע לו, ושנית, הוא משתמש במונח שהיה אסור לו לקרוא כך לדוד, ליואב. אז עכשיו יהיה אוריה שנושאת איגרת מותו שלו עצמו, הוא לוקח את האיגרת הזו ויביא אותה ליואב, ששם יהיה כתוב, שים את אוריה בחזית, ואם הוא ייפצע, אל תשיב אותו לחיים. זה בדיוק מה שקורה, אוריה מוצא את מותו, ואחר כך דוד, שהוא התבשר שאוריה מת במערכה, והוא לוקח את בת שבע אליו ונושא אותה לאישה. עכשיו, אבל היא כבר הרה לילד, נכון? היא הייתה כבר מספר חודשים בהיריון, היא משלימה את ימי הריונה, ואז היא יולדת לדוד, היא כבר אשתו, והיא יולדת לו ילד בבית, והילד הזה תוך שבוע ימים מת. זה הילד הראשון, זה הילד של ילד החטא הזה, של דוד עם בת שבע.
והילד שמת הוא כאב מאוד מאוד גדול לדוד. אנחנו ממש רואים שם התיאור קשה, איך שדוד מתפלש בצערו, בוכה, מתחנן לקדוש ברוך הוא, ודווקא כשהילד מת, דוד קם, הוא יושב על כיסו, הוא מבקש לאכול, והוא אומר משפט שאני חושב שהוא אחד המרגשים בתנך, שהוא אומר, דרך העולם הוא שאני עכשיו הולך אל הילד, הילד כבר לא ישוב אליי. זאת אומרת, אני כבר לא אבכה על חלב שנשפך, ביקשתי לעשות תשובה, ביקשתי שהקדוש ברוך הוא יקבל את תשובתי והילד הזה לא ימות, אבל מהרגע שהקדוש ברוך הוא עשה את החלטתו, לי נשאר בעצם ללכת אל הילד, להמשיך בעשיית מעשים טובים, בתשובה, ולא בעצם לשבת שבעה כל ימי חיי בצער גדול על אותו הילד. נחזור רגע לדוד ובת שבע. עכשיו, בסיפור הזה כרגע, שזה תקופת מה? זה לפחות שנה קורה כל המהלך הזה, נכון? ואז דוד מבקש לנחם את בת שבע, והוא מנחם אותה מספר פעמים, הוא יבוא אליה, היא מתקשה להתנחם על הילד שמת, זה הסיפור, פחות על האיש שלה, הוא היה יותר על הילד שמת, והוא מבטיח לה שיהיה לה ילד, והילד הזה שיהיה ממנה, הוא יבנה את הבית לקדוש ברוך הוא, הוא יהיה ממשיך המלוכה, ובעזרת השם, הוא מקווה שהוא באמת יהיה הצאצא הנבחר למלוכת בית דוד. אבל אז מגיע לתוך התמונה נתן הנביא, ובעצם מערער על כל התפיסה של דוד, והוא אומר לו את משל כבשת הרש, שהמשל לכאורה גם הוא תמוה. בוא נקשיב לו רגע אחד למשל הזה, ונראה האם באמת המשל קשור למה שקרה עם דוד ובת שבע, האם זה משל ונמשל אחד על אחד, או שאולי יש לנו פה בכלל סיפור נוסף, ואם כן, אז למה הסיפור הזה מגיע בתנך? אז בוא נראה. וישלח השם את נתן אל דוד, ויבוא אליו, ויאמר לו, שני אנשים היו בעיר אחת, אחד עשיר ואחד רש. לעשיר היה צאן ובקר הרבה מאוד, ולרש אין כל כי אם כבשה אחת קטנה אשר קנה, ויחייה ותגדל עמו ועם בניו יחדיו, מפיתו תאכל ומכוסו תשתה, ובחיקו תשכב, ותהי לו כבת. ויבוא הלך לאיש העשיר, ויחמול לקחת מצונו ומבקרו לעשות לאורח הבא לו, ויקח את כבשת האיש הרש, ויעשה על האיש הבא אליו. נעצור כאן רגע, ונקשיב למשל הזה, שמספר נתן הנביא לדוד מלך ישראל, והוא אומר לו, באתי כדי למשול לך משל, באתי לספר לך סיפור. פעם היה איש עשיר ואיש עני. לאיש העשיר היה הכל, כל הצון שהוא רצה, כל הכסף שהוא רצה, כל הכבשים שהוא רצה, כל מה שהוא רצה. והיה לו שכן אחד, אדם עני מאוד. האיש העני הזה לא היה לו שום דבר, למעט כבשה אחת, אהובה, קטנה שהייתה לו בביתו, היא גם לא הייתה כבשה מפותמת, היא הייתה קטנה ורזה, אבל הוא מאוד אהב אותה. והיא גדלה בחיקו, היא אכלה מהאוכל שלו, והיא שתתה מהשתייה שלו, והיא הייתה מקורבת אליו, לאותו אדם. יום אחד נכנס הלך, אדם, אורח, מגיע לביתו של העשיר, והעשיר, במקום לקחת מבחירי הצון שיש אצלו, הוא בוחר להיכנס לביתו של האיש העני, ולקחת את הכבשה היחידה, התמימה הזו שיש לו, הוא לוקח אותה, הוא שוחט אותה, והוא עושה ממנה סעודה טובה להלך, לאותו עני, לאותו אורח שמגיע לביתו, והוא משאיר את העני בלי הכבשה היחידה, האחת והיחידה שהייתה לו. זה הסיפור. ואז התגובה של דוד למשל הזה, ויחר אף דוד באיש מאוד, ויאמר אל נתן, חי השם, כי בן מוות האיש העושה זאת. ויאמר נתן אל דוד, אתה האיש. כה אמר השם אלוקי ישראל, אנוכי משחתיך למלך על ישראל, ואנוכי יצלתיך מיד שאול, ואתנה לך את בית אדוניך, ואת נשי אדוניך בחיקיך, ואתנה לך את בית ישראל ויהודה, והיא מעט, והוסיפה לך כהנה וכהנה, מדוע בזית את דבר השם לעשות הרע בעיניו, את אוריה החיתי הכית בחרב, ואת אשתו לקחת לך לאישה,
ואותו הרגת בחרב בני עמון, כי אתה עשית בסתר, ואני אעשה את הדבר הזה נגד כל ישראל ונגד השמש. ויומר דוד אל נתן, חטאתי להשם. ויומר נתן אל דוד, גם השם העביר חטאתך, לא תמות. בוא ננסה להבין מה קורה פה, בסדר? קודם כל, יש פה משל לאדם עשיר מאוד, עם אדם עני, וכבשה אחת. האם המשל מספר לנו איזשהו סיפור פה על אשת איש, או האם המשל מספר לנו סיפור על גזל? בוא נחשוב, מה התשובה של דוד? הרי דוד חורץ את דינו. ארבעתיים ישלם, זה מופיע בספר שמות, מתי כותבים לנו שההלכה אומרת ארבעתיים ישלם, זה על ענייני גזל. זאת אומרת, דוד פה שומע סיפור על גזל, וחורה לו מאוד. עכשיו בוא נבין מה שהפשט לא מספר לנו. האיש העני קיבל הלוואה מהאיש העשיר, והאיש העני היה צריך להחזיר את ההלוואה שלו לאיש העשיר. מאחר ולא היה לו מה להחזיר, אז האיש העשיר לוקח את הכבשה היחידה שלו, ושוחט אותה ונותן אותה להלך. עכשיו, העליתי פה מספר שאלות שבעצם צריכות להסיק אותנו בתוך הפרשה הזו. השאלות, הבאתי לכם אותן בדף המקורות. קודם כל, מה? דוד לא יודע שהוא חטא, שהוא צריך משל כזה שיבוא ויגיד לו כדי להאיר את אוזנו, לסבר את אוזנו ולהאיר את עיניו שהוא בעצם חטא? מה? אני ואת קוראות את המשל הזה וישר אנחנו עושות השלכה לדוד. ברור לנו פה, הוא זקוק לנמשל, הוא זקוק שיבוא בכלל ויגידו לו את זה בסיפור של משל? למה לא מגיע נתן ואומר לו, תקשיב, חטאת להשם, מה עשית לאוריה? בדיוק מה שהוא אומר לו אחר כך, שאותו הקיטה בחרב ולקחת את אשתו וכל הדברים האלה שמיוחסים לדוד. אם זה חטא כל כך גדול, כמו שאנחנו אמרנו, של חשש גילוי עריות וחשש אשת איש, מה פה צריך משלים? הכי פשוט זה לבוא ולהגיד לו, אתה חטאת, בדיוק כמו שהוא יגיד לו אחר כך בנמשל. זו שאלה אחת. ואולי שאלת השאלות פה, למה דוד לא מבין בעצמו את הנמשל? למה הוא זקוק לנתן שיגיד לו, אתה האיש? כמו שאמרתי, נראה לי שאנחנו יושבות פה בשיעור, וזה נורא נורא ברור לנו, שדוד הוא האיש. מה הוא לא מבין? מה חסר פה בהבנה של דוד? יש פה עוד שאלה, נכון? הוא בעצם כאילו נתן בא למלך ישראל שהיה גם שופט, כדי לשאול אותו שאלה הלכתית, מה עושים במקרה הזה? זה כל כך פשוט המקרה הזה, מקרה של לכאורה של גזל, למה צריך להביא בכלל את הדין לפני השופט דוד, שידון את הדין? הרי זה ברור, יש פה עניין של גזלה, ועל גזל אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים להגיד. התורה יש לה הלכות פסוקות וברורות בעניינים של גזל. אנחנו נהיה מוכרחים להגיד שיש פה סיפור אחרת לחלוטין ממה שאנחנו שומעים. יכול מאוד להיות שדוד שומע סיפור אחר לגמרי, ואז אולי זה ישפוך לנו אור, הסתכלות שונה לחלוטין, למה דוד לא מבין, למה יש צורך להביא לדוד סיפור ומשל, והכעס של הקדוש ברוך הוא כעס נורא והיום. אתה האיש, הוא אומר, אתה האיש. ואם אומרים לאדם, אתה האיש, והוא נשלח כדי להגיד לו שאנשים מאוד מאוד תוצאה של זה יבואו על ביתו של דוד, חטא נורא והיום, הקדוש ברוך הוא לא ידור עם אדם שחטא בגילוי עריות. הוא לא יהיה עם אדם, בטח לא ייתן לו שהמלוכה תצא ממנו, ושבנו, שהוא פרי החטא, ימשיך ויבנה את הבית לקדוש ברוך הוא. נצטרך להגיד שיש פה משהו שדוד תפוס בסיפור אחר לחלוטין. בוא ננסה לראות. כשאנחנו לומדות את זה, ברור לנו, בוא ניקח ונעשה משל ונמשל. מי הוא האדם העשיר? מניחה שאם אתם הייתם עונות לי עכשיו, אתם הייתם אומרות לי שדוד כנמשל
הוא האיש העשיר בסיפור, נכון? במשל של נתן יש איש עשיר, שיש לו הכל, גם לדוד היה הכל. היה לו נשים, היה לו צון, היה לו בקר, היה לו כסף, הייתה לו מלוכה, לא רק שבט יהודה, כבר כל השבטים הולכים עם דוד, יש לו הכל. זה האיש העשיר, בנמשל זה יהיה דוד. מי יהיה האיש העני? באיש העני בנמשל זה יהיה אוריה, נכון? בעלה של בת שבע. הוא יהיה האיש העני, כי בסך הכל הייתה לו אישה אחת, בסך הכל זו הייתה בת שבע. המדרשים מספרים לנו שהיא גדלה בביתו, הוא גידל אותה. היא הייתה צעירה, הוא היה מבוגר יותר, היא גידלה אותו, והוא גידל אותה עד למצב שהיא הפכה להיות, הוא יכול היה לשאת אותה לאישה, ואז הוא נשא אותה לאישה. זה כל מה שהיה לו. זו בעצם בת שבע, הכבשה היחידה שהייתה לו. אז אנחנו נגיד שהאיש הרש זה אוריה. אז עכשיו, ומי תהיה הכבשה? בת שבע, נכון? היא הסיפור פה. למה מגיע בכלל נתן? אם לא לספר לו סיפור על הכבשה שהיא בת שבע. בזה אנחנו עוסקים. אז אם ככה, ואם זה הסיפור, נצטרך לשאול את עצמנו, יש פה עוד מישהו בתוך הסיפור. אם כן, מי הוא? מי הוא ההלך? הגיע האורח. והאורח הזה הוא בעצם הטריגר לכל מה שקרה בסיפור. הגיע אורח, הוא רצה לאכול, העשיר בוחר לא לתת לו ממה שיש לו בבית, ולתת לו מהאוכל, הכבשה היחידה שיש לשכנו הרש. אז מי זה ההלך בסיפור? רעיונות? יודעת שאתם לא יכולות כרגע לענות לי, אבל בוא ננסה שנייה לחשוב מי זה יכול להיות. אז חזל אומרים לנו, אפשר להגיד שההלך אולי בעצם היה היצר הרע. הוא הגיע לדוד, התיישב אצלו בלב ועשה את מה שעשה, ומשם דוד בעצם מתגלגל את כל הפרשה, ודוד עושה מה שהוא עשה לבת שבע ולאוריה וכיוצא בזה. אבל זה קצת מאולץ כדי להגיד שההלך באמת היה פה היצר הרע. נצטרך להגיד שיש כאן מישהו בתוך הסיפור שאנחנו צריכות לחפש מיהו. ויכול להיות שזה המפתח להבנה מה דוד שמע כשהוא שמע את המשל הזה מנתן הנביא. הוא שומע משהו אחר. אז בואו ננסה להיכנס רגע לאיפה נמצא דוד המלך. בסדר? יכול מאוד להיות שהוא נמצא בסיפור אחר, שבו דוד הוא בעצמו האיש העני. הוא הרש. אז מי יהיה האיש העשיר בסיפור? לפי הסברה של דוד, זה יהיה שאול, מלך ישראל. הוא האיש העשיר. מי יהיה ההלך? תכף אנחנו נברר. ומי תהיה הכבשה? אז בואו נחזור לסיפור אחר לחלוטין. סיפור שדוד תפוס שמה בצורה מאוד מאוד חזקה. נחזור אחורה לשמואל א', פרק תזיין, יוזיין, יותחת. שמה מסופר לנו סיפור כזה על בחור צעיר. הוא היה בזמנו בגיל 27-28, דוד מלך ישראל, אז הוא רק דוד, יוצא כדי להביא את הכתובה ואוכל לאחים שלו שנמצאים בצבא של שאול המלך. על הגבעה עומד גוליית, ו-40 יום מקלל, מגדף, ופחד גדול שורר בתוך הצבא של ישראל, ואף אחד לא מעיז ללכת ולהילחם מול אותו גוליית. יוצא שאול המלך בבשורה ואומר, מי שיצא למלחמה נגד גוליית, מי שיעיז, איש החיל, גיבור החיל, שיסכים ויעשה את זה ויציל את כבודם של ישראל, יקבל את ביתי מיכל לאישה. עכשיו הוא לא אומר מיכל, אלא הוא אומר את בת המלך לאישה. חזל אומרים שהיו מספר אנשים ששאלו שלא כהוגן. אחד מהם היה שאול המלך. מה היה קורה אם היה מגיע חלילה ממזר, למשל? האם הוא יכול היה לתת לו את ביתו לאישה? הרי ממזר יכול להיות גיבור חיים. הוא יכול היה לצאת למלחמה נגד גוליית, ובסוף אי אפשר היה לשאת את בת המלך לאישה. אז שאול נחשב לאחד מאותם אנשים ששאלו שלא כהוגן. אבל הקדוש ברוך הוא ענה לו כהוגן, וזה היה דוד, שיצא למלחמה, ובחלוק אבן
הוא פגע בברקה של גוליית ומוטט אותו, והמלחמה, מערכה של ישראל, דוד ניצח, והיקה שאול באלפיו ודוד ברביבותיו, ומתופפות בנות ישראל ורוקדות בחוצות העיר, ובאמת, אז עולה קרנו של דוד, ומאדם שהיה מנגן לפני שאול מלך ישראל, פה אנחנו מוצאים בעצם שיש לנו אדם שהקדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא הגדולה, והוא עשה דבר שאף אחד אחר לא הצליח לעשות לפניו, ושמו הולך לפניו, ומאותו רגע שאול כבר לא כל כך מחבב את דוד, רוח רעה ממשיכה לשרור עליו, והוא חושש מאוד שיכול מאוד להיות שאותו דוד יגזול ממנו, ייקח ממנו את מלכות ישראל. ואנחנו מכירות את ההיסטוריה מספרת לנו, התנ"ך מספר לנו מה שקרה שם אחר כך עם שאול, ויש פרשה מאוד מאוד כאובה, וזו הפרשה של הנישואים של דוד למיכל. אז דוד מבין כמה דברים אחרי הסיפור הזה. קודם כל הוא מבין שהרוח הרעה של שאול היא מסוכנת לו, הוא מבין ששאול לא אוהד אותו בלשון המתה, והוא מבין שבגדי השרד, הבגדים המלכותיים שדוד היה, ששאול היה יוצא איתם למלחמה, כשהתאימו לו, כאילו תפרו את זה במיוחד בשבילו, זה טריגר למחשבות שליליות של שאול על דוד, ולכן הוא מונע מעצמו ללבוש את המדים של שאול. ויש דבר נוסף, הוא אומר לעצמו, אני לא נושא את בת המלך לאישה, אני מוותר על זה, לא צריך, לא רוצה. הוא מחשיב את עצמו לאדם רש, הוא ממש יגיד את זה פה, הבאתי לכם את זה במקור, אתם יכולות לראות בטבלה, הבאתי את זה בסוף, בדף האחרון, אנחנו נראה שלא הבאתי את זה שם, אבל לא נורא, אני אגיד את זה בעל פה, הוא אומר, אני לא אשא את בת המלך, כי אני אדם רש, משתמש בזה במילים, דווקא כן הייתי רוצה לקרוא לכם את זה, אז שנייה אחת, אני חושבת שזה חשוב. הנה, הוא יגיד ככה, מתחת לפסקה שכתוב הרש, שמתי לכם את זה שם בנקודה השנייה, בשמואל א', פרק י' ח', כתוב, וידברו עבדי שאול באוזני דוד את הדברים האלה, ויומר דוד, הנקלה בעיניכם התחתן במלך, ואנוכי איש רש ונקלה. תזכרו את זה, כי דוד רואה את עצמו במעמד הזה, אני איש רש ונקלה. אין לי כסף, אין לי זכויות, אין לי ייחוס של מלוכה כרגע כמו שאול, אני לא מתחתן בבת המלך, מוותר. אבל אז דווקא יהיה איזה שאול שהוא חורש מזימה רעה, והוא אומר, אני דווקא כן אתן לדוד להתחתן עם ביתי מיכל, אבל אני אתנה את הנישואים האלה בעוד מלחמה של דוד, שהוא יצא, והוא יילחם ויביא לי בחזרה 100 אורלות פלישתים. זאת אומרת, מבקש ממנו לא רק את גוליית, גם עוד 100 פלישתים שתהרוג ותחזיר לי, תביא לי הוכחה להרג שלהם, תביא לי את האורלות שלהם בחזרה. עכשיו, למה הוא מוציא אותו למלחמה הזאת? לא מספיק מה שהוא עשה עם גוליית, אלא הוא באמת אומר, אתה תישא את מיכל בתנאי שתחזיר לי 100 אורלות פלישתים, ו... כתוב במפורש בנביא שהוא חורש מזימה רעה, הוא רוצה שדוד ימצא בדרך טבעית את מותו במלחמה. הוא מאמין שאולי הייתה לו סייעתא דשמיא במלחמה עם גוליית, אבל מול 100 פלישתים, מיומנים, אנשי צבא, לדוד אין סיכוי. וזו הייתה המחשבה של שאול, שדוד ימצא את מותו במלחמה הזו. עכשיו זה לא קורה. ודוד חוזר לשאול לא עם 100 אורלות פלישתים, אלא עם 200 אורלות פלישתים. והוא מקבל את מיכל לאישה. עכשיו, הנישואים של מיכל לדוד הם נישואים עם הרבה מאוד מחרוב. קודם כל, כי האישה היחידה בתנ"ך, מיכל, שכתוב עליה פעמיים שהיא אהבה איש. זו אישה היחידה שכתוב עליה שהיא אהבה איש, וזו אהבה שלא מצליחה להתממש. מיכל אוהבת מאוד מאוד את דוד המלך, והיא נשואה לו, בנישואים שיביאו עליה ועליו הרבה מאוד מכאוב. מה קורה? תקופה מאוד קצרה אחרי הנישואים שלהם, יש סיפור כואב מאוד שדוד מנגן לפני שאול, שאול מחליט שדוד
הוא רוצה לקחת ממנו את המלוכה, והוא מנסה לפגוע בו בחנית. ואז דוד בורח לביתו, הוא נשוי למיכל אז, והוא אומר לה, אני מוכרח לברוח, כי אביך יהרוג אותי. הוא ישלח לפה שליחים, והוא מחליט שאני מורד במלכות, וכמורד במלכות הוא יהרוג אותי. מיכל מחליטה לעבור צד, ולהיות בצד של בעלה, בצד של דוד, והיא עושה, היא שמה טרפים, סוג של דוגמת אדם במיטה, והיא אומרת לשליחים שמגיעים שדוד חולה, והוא לא יכול להגיע במצוות המלך שאול, אביה, אליו, וככה היא מצילה את דוד, בזמן הזה דוד משתלשל מהחלון, היא מורידה אותו בחבל, דוד בורח לשמואל הרמתי, ונשאר שמה, ובינתיים מיכל מרוויחה זמן. כשהשליחים חוזרים לשאול, שאול אומר, תביאו אותו גם חולה אליי, השליחים חוזרים לביתו של דוד ומיכל, ומוצאים שבמיטה לא שוכב דוד, אלא דמוי אדם, ואז בעצם מיכל עומדת פנים מול פנים מול הכעס האיום ונורא של אבא שלה, שאומר לה, את בגדת בי. באותו מעמד הוא מפקיע, שאול מפקיע את הנישואים של מיכל לדוד. עכשיו נשאל, איך הוא עשה דבר כזה? הוא נתן לה אותו, נכון? נתן לדוד לשאת את ביתו לאישה. גם הוא פרסם את זה, שדוד יישא את בת המלך, אז זה היה דבר פומבי. הדבר השני הוא אמר, במאה עורלות פלישתים אתה תקבל את ביתי לאישה. איך יכול להיות שדוד, מלך ישראל, אדם צדיק, שכרגע יש עליו רוח רעה, והוא פועל על פיה, אבל איך אנחנו יכולים להגיד שדוד... הנישואים שלו למיכל הם נישואים שאפשר להפקיע אותם. אז ככה, אז משתי סיבות עושה את זה שאול המלך. אחד, מהטענה שמולו עומד בעצם אדם שהוא מורד במלכות. לאדם מורד במלכות, ההלכה אומרת שאם זה נקבע בבית דין שהוא מורד במלכות, בעצם אסור לו להיות עם בת ישראל, אפילו לא עם אשתו. בסדר? ביחסי אישות, הוא לא יוכל להיות. אז זה דבר אחד שאנחנו משם יכולים להבין מה היה הלך המחשבה של שאול על דין מורד במלכות. אבל יותר מזה, יש בגמרא, הגמרא מדברת על זה בקידושין, היא מדברת על הסברה הזו, אנחנו ממש נפתח סוגריים, לא ניכנס לזה בעומק, זה ממש יכול למלא שיעור בפני עצמו, אבל אנחנו נדבר שיש הלכה, הלכה שמסבירה, שנישואין לאישה צריכים להיות בדבר שהוא שווה פרוטה. אי אפשר לשאת אישה ולהגיד ככה, כרגע אני אדם אני, אין לי שום נדוניה לתת לך, אין לי שום דבר שהוא שווה נדוניה בשבילך. אבל אבא שלך אמר לי שאחרי שאני אשא אותך לאישה, הוא ייתן לי ירושה, או הוא ייתן לי מתנות גדולות. על סמך המתנות הגדולות, או על סמך הירושה, אני מקדש אותך לאישה. זה אסור. אי אפשר לעשות את זה על משהו, עכשיו אין לי, ועל סמך משהו שאני אקבל, אני אהיה אז אדם עשיר, ועל סמך זה נסעתי אותך לאישה, גם אם אני אתן לך אחר כך מהנדוניה שלי. זה צריך להיות משהו שאדם יש לו כאן ועכשיו. פה יש מחלוקת בין שאול לבין דוד. דוד אומר, אני נתתי לך את מיכל לאישה, כשאתה היית אדם רש, היית אדם בלי נדוניה, היית אדם בלי כלום, לא היה לו שום דבר לדוד, הוא היה רועה צאן. איך אתה יכול לשאת את בת המלך לאישה, כשאין לך אפילו במה לקדש אותה? אתה נסעת לאישה את ביתי מיכל, על סמך זה שתהיה חתן המלך, ואז יהיה לך הרבה מאוד כסף. ועל סמך הנדוניה הזו, אתה נסעת את ביתי לאישה, וזה נישואים ללא תוקף. אומר לו דוד, מה פתאום? אני נסעתי אותה בשווי שהיה לי פרוטה. היה לי, מה זה היה? זה היה האורלות האלה. המאה האורלות פלישים, זה התנאי. עכשיו, תגיד שזה לא שום דבר, אני אגיד לך, כן, האורלות האלה של הפלישתים הם בשווי של פרוטה. זה, על זה מדברת הגמרא בעריכות מאוד במסכת קידושין. עכשיו, כדי לסבר את אוזנינו, בלי להיכנס למחלוקת הגדולה, בעצם זה נשאר כדבר חלוק בין שאול לבין דוד. דוד טוען, הנישואים שלי למיכל הם בעלי תוקף הלכתי לחלוטין. שאול טוען, נתתי לך, אבל במעמד הקידושין
לא היה לך מה לתת, לא באת עם נדוניה, אלא עשית אותה על סמך משהו שיהיה בעתיד, ולכן הנישואים שלך ממילא הם מופקעים. ממילא אני מפריד אותך ממיכל הבת שלי, ונותן אותה למישהו אחר, לאישה, ממילא הנישואים שלך מעולם לא היו באמת נישואים. אז שאול לא עשה את זה כמחשבה עצמאית שלו, אלא בית דין שישב וחשב את הדברים שאמר שאול, ומצא שהדין הוא עם שאול. דוד לא מקבל, דוד מרגיש שנעשית לו עוולה חמורה ביותר. לוקחים את אשתו, לוקחים את מיכל, אותה אישה שאוהבת אותו, אותה אישה שהיא בעצם הנישואים הראשונים של דוד, ואנחנו יודעים, ככה הגמרא אומרת, שבעצם הביטוי הכי גבוה לנישואים של איש לאישה, זה בנישואים שלו לאישה הראשונה שלו. אז זו האישה הראשונה של דוד המלך. שם נמצאים השאיפות של דוד, לבנות בית, שייצא ממיכל וממנו, בן שבעזרת השם יהיה המשך המלוכה, הוא בעצם יהיה ביטוי גם של ממלכת ישראל וממלכת יהודה ביחד. יש פה הרבה מאוד שאיפות גדולות של דוד שמעולם הם לא התממשו, כי אותה מיכל נלקחת על ידי אביה, עם אמתלה של חיפוש, לחפש ולמצוא הלכה שתתאים לאותו מצב, ולהגיד שהנישואים של דוד הופקעו, כי מעולם הם בעצם לא היו, ועל סמך ההלכה הזו נלקחת מיכל וניתנת להלך. בוא נשים לב, מי ההלך בסיפור? ההלך יהיה אדם שנקרא פלטי בן לייש, נקרא פלטיאל. למה הוא נקרא פלטיאל? כי פה יש סיפור מדהים על אדם צדיק מאוד, אותו פלטיאל, שקיבל מידי שאול מלך ישראל את ביתו, את מיכל, שהייתה נשואה לדוד, לקח אותה, בלי שדוד נתן לגט, כי אנחנו מבינות שדוד, ששאול חשב שהנישואים הם לא תוקף, והיה לו סברה הלכתית איתו, והוא לוקח והוא מקדש את פלטיאל למיכל, והופך אותם להיות זוג נשוי, כאדם המקדש את אשתו. אבל אותו פלטיאל הצדיק מרגיש שנעשה עם דוד עוול, שהנישואים האלה היו נישואים מלכתחילה, ולכן הוא לא נוגע באישות, בשום דרך, בשום אופן, במיכל, שמבחינתו היא אשתו של דוד המלך. והוא שם חרב בין המיטה שלו לבין המיטה של מיכל, והוא אומר, החרב הזו תעיד עליי שמעולם לא נגעתי בך. עכשיו זה דבר ענק, בגלל שהוא לא היה נשוי לה 9 ימים, הוא לא היה נשוי לה 9 חודשים, הוא היה נשוי לה 9 שנים ארוכות, ובמשך 9 השנים הארוכות האלה הוא לא נוגע במיכל. עכשיו, מי מחזיק את הסיפור הזה עם כאב היום ונורא? זה דוד המלך. דוד כל כך תפוס בסיפור שלו, ששאול הוא יהיה, אתם תראו את זה אחר כך בטבלה, בדף האחרון, שאול הוא העשיר, נכון? ודוד הוא הרש, ואוריה, לענייננו אנו, בעצם הוא אפילו לא נספר פה, מבחינת דוד כרגע. ההלך הוא הסיפור, ההלך הוא פלטיאל בן לייש, שבעצם כבשת הרש, הכבשה של דוד, מיכל היא הכבשה של דוד, ניתנת לפלטי בן לייש. זה מבחינת דוד, זה הסיפור. שם נמצא דוד, וכשהוא שומע את משל כבשת הרש, דוד מאמין שבעצם סוף סוף הגיע נתן הנביא כדי לעשות צדק, כדי לספר לו את הסיפור הכאוב מאוד, הכואב מאוד, שהוא נושא בליבו יום יום, שעה שעה, שכבשתו, האישה שאהבה אותו, נלקחה ממנו באיזושהי אמתלה, של אמתלה הלכתית. והנה סוף סוף מגיע נתן ועושה צדק עם מי? עם דוד. ולכן פוסק דוד את הפסק לעצמו, והוא אומר, 400 ישלם האיש. בדיוק מה שקרה לשאול. שאול ובניו מתים במלחמה. 4 מבניו של דוד משלמים בחיים שלהם, על מבחינת דוד, על הגזלה שהוא גזל ממנו, את מיכל. איך? יש לדוד 4 בנים, יש לו את יונתן, חברו של דוד, יש לו את ישבי, את איש בושת,
ואת מלכישוע. זה ארבעה מבניו של, ארבעת בניו של שאול, יחד איתו זה יהיה חמישה אנשים, הם מבחינת דוד משלים, זה הארבע, זה ישלם ארבעתיים, ומבחינת דוד מדובר בסיפור על גזל, סיפור על חמאס. גם מבחינת הקדוש ברוך הוא מדובר על סיפור של גזלה, לא מסופר על סיפור של תומעה, ולא מסופר על סיפור של גילוי עריות, כי אם זה היה הסיפור, לא היה לנו למשל כבשת הרש, לא היה לנו את נתן שהיה נשלח, כי אין לקדוש ברוך הוא מה לדבר עם אדם שפגע במוסר הכי גבוה בגילוי עריות. אז זה לא הסיפור של דוד, אבל יש לו סיפור של פגיעה בשני עניינים. אחד, כי ביזית את דבר השם, אתה חיללת את שמו של הקדוש ברוך הוא עם כל מיני סיבות הלכתיות, אולי בדיוק כמו שעשה מבחינתך שאול לך. עכשיו, ומכאן אנחנו נוכל להבין, והסיבה השנייה כמובן שזה החמאס, זה הגזל. עכשיו נוכל להבין בעצם את הסיפור מבחינת דוד. למה דוד לא פנוי בכלל לראות את המעשה שלו עצמו? כי דוד תפוס בסיפור משלו. דוד לא יכול לראות, ושדוד מספר לעצמו סיפור כבר הרבה מאוד שנים, שהוא אדם שגזלו ממנו את כבשת הרש. ויש אדם, אדם עשיר, שצריך לשלם ארבעתיים. ואשתו שתשוב אליו, והיא כבר שווה אליו, היא אמנם לא נשחטה, היא לא נלקחה, נלקחה להר, אבל כשהיא חזרה, מיכל חוזרת לדוד רק בגוף שלה, היא מעולם לא חזרה אליו ברוח שלה. המשך הסיפור, האחרית דבר, היא שמיכל יוצאת ולועגת לדוד המפזז לפני ארון הקודש, ומאותו רגע מיכל לא מממשת את הילד שאמור היה להיוולד, מעולם לא חזרה להיות הגבירה בביתו של דוד, לא יכלה. הפער הזה, הגזלה הזאת, התשע שנים האלה שנלקחו, עשו שם את שלהם, ודוד מעולם לא קיבל בחזרה בעצם את הרוח, את הנפש של מיכל בחזרה. אז עם כל הכאב, דוד לגמרי נמצא שם, מרגיש שגזלו ממנו. הוא נמצא בסיפור של גזלה, וכשאדם תפוס בסיפור של עצמו, הוא לא יוכל לראות שהוא בעצם עושה את אותו סיפור לאוריה, אותו סיפור בדיוק. הוא לוקח את בת שבע ממנו, גם באמתלה הלכתית, ויש הרבה מקום, ודוד מנוקה מחד של גילוי עריות, והוא מנוקה מחד של אשת איש, אבל עדיין הוא לוקח משהו שלא שייך לו, עדיין הוא לוקח קרקע בתולה שיש בה פקק של חרס, עדיין היא שייכת למישהו אחר. זה סיפור של גזל, זה סיפור של חמאס. כשאדם מספר לעצמו סיפור, שהוא יושב שם עמוק, עם הרבה מאוד כאב, לפעמים חיים שלמים, הוא לא יכול לראות שקורה דברים דומים בביתם של אנשים אחרים, או אנשים שהוא קרוב אליהם, הוא לא יכול לשמוע, הוא לא יכול לראות, הוא לא פנוי רגשית. ומכאן בעצם מתגלגל הסיפור של דוד עם בת שבע, עם הרבה סיבות, עם הרבה עניינים הלכתיים שאפשר לנקות את דוד, אבל זה סיפור של ביזוי שם השם, זה סיפור בא בת שבע לדוד, הייתה ראויה לו, אבל היא מגיעה אליו במחוב. למה? כי הוא אכלה פגע, הוא לוקח אותה טרם זמנה, היא באה אליו במחוב, ודוד נמצא במקום שהוא לא יכול לראות. ואני חושבת שלסיום השיעור שלנו, אם אנחנו יכולות לראות עד כמה לפעמים קורה לנו בדיוק משהו מאוד מאוד דומה, אני כל כך תפוסה בסיפור שלי, שאני לא יכולה לראות, שאני בעצמי עושה את אותה פעולה למישהו אחר. אני כל כך חושבת שאני המסכנה, אני הדלה, אני המרוששת, אני הענייה בתוך הסיפור, שאני לא רואה שגם אני לוקחת, גוזלת, עושה גזלת הכבשה אצל מישהו אחר, שאני חושבת שהוא העשיר, אני חושבת שהוא זה שפוגע בי. חיים שלמים אני יכולה לעבור עם סיפור שאני מספרת לעצמי בכל מיני עניינים. שבוע דיברתי עם מישהו שסיפר לי, שהיא שסיפרה לי, ששנים היא הלכה עם סיפור מאוד מאוד כאוב מהבית שלה. סיפור באמת שההורים שלה, לעניות דעתה, כן, גזלו ממנה את עושר הילדות שלה. לא היה שלום בית בבית שלה. היו שם בגידות בתוך הבית בין ההורים.
סיפור מאוד מאוד כואב ומכאיב על ילדה שהייתה צריכה לפלס את דרכה בתוך באמת בעיות מוסריות מאוד גדולות בתוך בית, חוסר באהבה, חוסר בתשומת לב לילדה קטנה, כבשה כזו שגודלת בתוך הבית. ואז היא מספרת לי שבבוא הימים, בלי משים לב, היא הלכה וגרמה לעצמה בתוך הבית שלה סיפור כל כך דומה. היא הובילה את עצמה, בלי לראות, היה לה כיסוי על העיניים. למה? כי היא ישבה בסיפור של עצמה. היא לא יכלה לראות שום דבר. כל כך אחזה בסיפור הזה של הילדות הגזולה שלה. לא יכלה לראות בכלל שהיא בעצמה מביאה לילדים שלה את הסיפור שהיא עברה בפרק הראשון של חייה. אני חושב שלא צריך סיפורים טרגיים כאלה, ולא צריך סיפורים כל כך קשים. נוכל לבדוק כל אחת אצלה, בתוך הבית הפרטי שלה, בתוך סיפור חייה, בתוך סיפור נישואיה, בתוך הסיפור של ההורות שלה, בסיפור של החברות שלה, סיפור של איך היא בת להוריה, שיכול להיות, יכול להיות, שהיא עסוקה בסיפור של גזלת הכבשה של עצמה, והיא לא פנויה לראות הרבה מאוד דברים שהיא עושה, והיא אולי גוזלת, אולי גורמת לחמאס, אולי מחייבה בסיפור שהיא מספרת לעצמה כדי שהיא תוכל להתמודד עם מחווי חייה, אבל בעצם מחייבה לאחרים. אני חושב שלא סתם הסיפור הזה הוא סיפור שאנחנו לומדים אותו בחודש אלול, כי בסוף כל אחת מאיתנו מספרת לעצמה סיפור. כל אחת צריכה לישון בלילה, כל אחת צריכה שיהיה לה יכולת להסתכל על עצמה בבוקר בריא ולהגיד אני בסדר. צריכה לספר לעצמי, כן, שיש צידוק הדין ויש כל מיני צדדים להסתכל, ואני הראשונה שידון את עצמי לכף זכות עם כל כך הרבה אמתלות, הלכה, פתחים, רק תתנו לי, ואני אהפה על זה. רק תגידו לי שאני יכולה. וגם אם לא אומרים לי, אני אמצא. כמה מעט פעמים אני עושה את החשבונות האלה, עד כמה גזלו ממני ולקחו ממני ועשו לי, כמו שאני מתירה לעצמי. אז בוא נראה שאנחנו יכולים לראות סיפור דומה, שדוד מלכנו, מלך ישראל, האדם הענק שבענקים, לא היה פנוי לראות את הסיפור שלו, כי בגזל אני לוקח ממישהו אחר, משהו שלא שייך לי, אבל אם אני יושב בתוך מקום שאני בטוח שזה שייך לי, לא הגזלה, אלא אני בטוח שעשקו ממני, ושגזלו ממני, ושכואב לי, אף אחד לא לוקח ממך, כי יכול מאוד להיות שבאמת הכאיבו לך מאוד, וגזלו ממך, והכאיבו לך כל כך, וסיפור חייך הוא באמת סיפור של הרבה הרבה מכאוב, זה עדיין לא נותן לנו היתר, בשום דרך, בשום צורה, להסתובב בעולם עם כיסוי עיניים, ולא לראות אולי שאני בעצם עושה דברים דומים לאנשים אחרים, פעמים האנשים שאני מאוד מאוד אוהבת אותם. אני חושבת שאין כמו הרגע הזה לפני ראש השנה, שבו הקדוש ברוך הוא מתיר את כיסוי העיניים, הוא אומר, בוא ותגיד וידוי ביום הכיפורים, תגיד לפניי את כל החטאים שלך, בצורה ישירה ובצורה גלויה. אל תסתיר ממני שום דבר, ואל תספר לעצמך כל מיני סיפורים. תהיה פה ברגע הזה, ואל תגיד, אני קורא את זה, מה לי ולגילוי עריות? מה לי ולזלזול הורים ומורים? מה לי בנשך וריבית? מה לי בחטאים הגדולים האלה? סך הכל, אני בת ישראל כשרה וטובה, וזה נכון, קודם כל זה נכון. אבל זה סיפורים שאני עלולה לספר לעצמי. כדי לא להיות שם, נדע שהחסד הגדול שעושה איתנו הקדוש ברוך הוא, זה לאפשר לנו להוריד בימים האלה את כיסוי העיניים, לבוא בימים האלה של אלול ולהגיד ריבונו של עולם, אני מבקש ממך כי חטאתי להשם. אולי לא בדברים מאוד מאוד גדולים, אולי לא ככה ניסוחים בומבסטיים כאלה, כי אני לא שמה, באמת לא עשיתי את זה. אבל יש לי בכל אופן כיסוי עיניים, יש לי משהו שמוליך אותי, ואני עושה דברים שלא הייתי מבקשת מאחרים לא לעשות, אבל אני בעצמי יושבת בהם. אני חושבת שאין כמו הפרק תהילים האחרון, איתו נסיים, שדוד מבקש סליחה ומחילה על כל הסיפור הזה, והוא מבקש את כל מה שאני ואת, אני חושבת היום, צריכות לבקש לעצמנו, פרק נון א' בתהילים. אופה, אני רוצה, אני לא רואה את זה. אז פרק נון א' בתהילים. למנצח מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע. חנני אלוהים כחסדך, כרוב רחמך, מחה פשעי.
הרבה קבסני מאבוני ומחטתי תהרני, כי פשעי אני עדה, וחטתי נגדי תמיד. לך לבדך חטאתי, והרע בעיניך עשיתי, למען תצדק בדברך, תזכה בשפטך. הן באבון חוללתי, ובחטא יחמתני אימי. הן אמת חפצת, בטוחות ובסותם חוכמה תודיעני. תחתיאני באזוב, ואתהר תחפסני ומשלג אלבין. תשמיעני ססון ושמחה, תגלנה עצמות דיקיתה. הסתר פניך מחטאי וכל אבונותי מחה. לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. אל תשליחני מלפניך ורוח קודשך אל תיקח ממני. השיבה לי ססון אישך ורוח נדיבה תשמחני. הלמדה פושעים דרכך וחטאים אליך ישובו. הצילני מדמים אלוהים, אלוהי תשועתי, תרנן לשוני צדקתך. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, כי לא תחפות זבח ואתנה עולה לא תרצה. זבחי אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים. אז תחפות זבחי צדק, עולה וחליל, אז יעלו על מזבחך פרים. אני חושבת שהפרק תהילים הזה בעצם מבקש מהקדוש ברוך הוא על כל השיעור שלנו, נכון? לך לבדך חטאתי, כשאתה מוריד ממני את כיסוי עיניים, אני יכול לראות, כי פשעי אני עדה, וחטאתי נגדי תמיד, כשזה מוסר ממני, כשהסיפור שלי הוא כבר לא הסיפור שאני מספר לעצמי, אני פנוי לראות, אני פנוי לדעת, אני יכול לראות איפה נמצא, איך חטאתי, איך הגעתי למצב כזה. ושוב, חזרה לתחילת השיעור שלנו, על הקרקע הבתולה שמחפש דוד, גם הוא אומר, זבחי אלוקים, רוח נשברה, אני מחפש להקריב לך קורבנות, כי לא תחפות זבח, ואתנה עולה לא תרצה, אתה מבקש שזה לא יהיו דברים שיבואו בגזל, לא דברים שיבואו במחוב, תן לי הקדוש ברוך הוא, תשיבה לי את ססון אישך, כי לב טהור ברא לי אלוקים. אנחנו נסיים את השיעור שלנו בתפילה ובבקשה, שהלב הטהור הזה, שאלוקים ברא לנו, שכך יצאנו ובאנו לעולם, שהקדוש ברוך הוא יחזיק לנו את זה לטובה, יחזיר אותנו לשוב ללב הטהור שלנו, ויראה באמת בתשובה שלנו, בהורדת כיסוי העיניים, ושאנחנו נוכל לצאת לדרך ולספר לעצמנו סיפורים נכונים, אמיתיים, ונהיה פנויים כדי לראות את עצמנו באור אחר. אז תודה רבה יקרות, וזהו, שיעורנו בא לסיום.